חשבתי להגיד לך, אולי נעזוב את הדפים אבל אולי נגיע לזה. אז קודם כל, באמת אנחנו מזמינים את כולם להיות ברגע הזה. טוב, אז נתחיל בהיסטוריה קצת. נלך קצת אחורה ואז נגיע קדימה. אז מתן, זה בעצם היה ארגון שהתחלת ב-98, נכון? כן. תרומות לקהילה באמצעות חברות עסקיות. את רוצה לספר לנו רגע על הדבר הזה כשהוא נולד? את זוכרת? זה נראה לי לפני עידנים. זה עולם, כן. כן. טוב, ביקשו שאני אסתכל למצלמה, אז תסלחו לי. ככה, אני הגעתי לארץ אחרי מלחמת המפרץ ב-91. גדלתי בארצות הברית וגדלתי במיימי, הייתי בבורד של Carnival Cruise Lines, Carnival Corporation. דאז היו לי 3 ילדים, עכשיו 4 ילדים, 6 נכדים. ואחרי המלחמה החלטתי שהנשמה שלי בישראל, והגיע הזמן לקחת את הילדים ולבוא לישראל. וזה מה שעשיתי. וגיליתי מהר מאוד שאומנם יש חברות עסקיות שכבר מצליחות ומשפחות שכבר כולם מצליחים וכבר יכולים להיות שותפים לעולם בעצם, כי אז כל התרומות באו מהגולה, the diaspora Jews, שתרמו לישראל. ומצאתי את עצמי במקום שיש דברים כמו שירות רום, הקש בדלת, אבל אין corporate giving בכלל. וכשנכנסתי לבנק הפועלים מאוד הופתעתי וניסיתי להעביר את הרעיון. לא כל כך הלך בהתחלה, אז הקמתי ארגון שזה ארגון של United Way העולמי בישראל, וקראנו לזה מתן. וכל הרעיון היה להתחיל את ה-corporate giving בישראל, ולהראות לאנשים שאנחנו כבר במקום שאנחנו יכולים גם לתת לקהילה שלנו באיפה שאנחנו חיים, כי אני תמיד האמנתי שאם מרוויחים במקום שאתה גר, אז עלינו גם להחזיר. תודה. אני רק אזכיר לנו גם שאנחנו בענייני התנדבות ונתינה ומתן, אז גם תמיד אני מזכיר לנו שהשורש נתן הוא שורש מאוד מאוד מעניין, כי הוא דו-כיווני. כשאתה נותן, אתה מקבל, ואני חושב שאת יודעת את זה מעולה בכל העשייה. במקביל, או אחרי זה, עם השנים גם התחלת את מודל עשיית הטוב, כי אנחנו כאן עם קהל באמת שהוא מגיע מארגונים עסקיים, ואת אמרת, אפשר לחבר בין ערכים לעסקים, אפשר להביא ערך מוסף לתוך העשייה העסקית, אפשר ליצור win-win situation שבו בעצם אתה גם מקנה ערכים לעובדים, לאנשים, לסביבה, לעולם, וגם משפר את העניין העסקי. אמרת, זה יכול לעבוד ביחד. עד אז נדמה לי שהתפיסה הייתה דיכוטומית, שזה או-או, את אמרת גם וגם. כן, זה מעניין, כולם חיו, ועדיין יש כאלה שחיים בהפרדות כאלה. אני זה אני בעסקים, אני זה אני במשפחה, ברוחניות, בכל מעגלי החיים, זה כאילו צריך להיות שונה. תמיד אמרתי, אני זה אני בכל מקום, בכל מעגלי החיים. ומה אני רוצה בעצם להביא לעולם? ובשנת 97, עוד לפני מתן, עשיתי עבודה עם קואוץ', עם טל רונן אז, ולהסתכל קדימה, באמת שנות אור קדימה, מה אני רוצה לראות? והבנתי שאני רוצה לראות עולם טוב יותר, שאנשים חיים בשלום עם עצמם, ועם הסביבה שלהם. והמודל, אתה מדבר על מודל עשיית הטוב, זה היה תהליך של באמת יותר מ-20-30 שנה כבר, של חזון אחרי חזון אחרי חזון, שאני הבנתי שבכל חברה, בין אם זה חברה עסקית, בין אם זה ארגון פילנתרופי, אפשר למצוא את התמצית, את המהות של אותו עסק או אותו ארגון יכול להביא לעולם. כמו חירות פיננסי, וכמו קיימות, וכמו שלום פנימי, והתנדבות, ונתינה. ולאט לאט כל חזון היה בעצם ערך, וכל ערך היה סוג של לבנה, לבנות בניין של מודל. וכשהבנתי את זה, שמתי את כל הערכים ביחד,
ומכיוון שעדיין אנשים לא כל כך הבינו, אז עבדנו עם אוניברסיטאות כמו הרווארד ות'נדרברד וג'ורג' מייסון ובאפסון קולג', וביחד בנינו את המודל, מודל עשיית הטוב, ואנחנו מטמיעים את זה בעסקים בארץ ובעולם. ב-2017 דיוויד הבן שלך התמנה בעצם יושב ראש. כן. ואיך הרגשת את זה, להעביר את זה הלאה? תקשיב, ג'ייסון הבן שלי יושב ראש הקרן כבר הרבה מאוד שנים, אז כל אחד לוקח את חלקו וזה כיף. את מרגישה את השינוי בעולם גם עם המודל? גם בתוך התקופה שאנחנו נמצאים? לגמרי. יש שינוי מאוד גדול בעולם. קודם כל דיברת על מתן ואיך זה התחיל. אני חושבת שאנשים אפילו לא זוכרים את התקופה הזאת, שלא היה תרומות או התנדבות בישראל, שחיכו שזה יבוא מחול. שכחנו, המון השתנה. יש חברות שנותנים לקהילה ועובדים שמתנדבים ופועלים על פי חזון ואסטרטגיה, מה שלא היה. כשאני הגעתי, שאלתי מה החזון של איזה עסק מסוים, לא ייכנס לאיזה, אבל אמרו לי איקס רווח. לא היה חזון. המון השתנה, וכל השיח על SDG ו-ESG, זה שיח שהוא כבר מוכר בעולם. הרבה השתנה. יש עוד הרבה מה לעשות, אבל הרבה השתנה. ולראיה גם הכנס הזה שאנחנו כאן עכשיו בעצם. זה משהו שהוא לחלוטין לא מובן מאליו. גם אם לפעמים זה נדמה לנו שזה מובן מאליו, אבל זה טוב, זה יפה, כי זה פתאום נראה לנו חלק מהחיים. אבל בפרספקטיבה של זמן זה באמת שינוי. זה כמו שהיא אמרה על הקפה, זהו, כבר מתנדבים, שותים קפה ומתנדבים. לגמרי. כמה מילים על, אפרופו התנדבות, על יום מעשים טובים, שהפך להיות באמת משהו שהולך וגדל בארץ ובעולם וסוחף עוד ועוד אנשים, כשאנחנו גם מדייקים את האמירה שיום מעשים טובים הוא שיא, הוא חוגג איזשהו באמת שיא של פעילות שקורית כל השנה, ומביאה את זה לביטוי ומרימה את התדר, אבל איך אומרים, דואגים להשאיר את זה ב-ongoing. אני חושבת שיום מעשים טובים זה דוגמה נהדרת לאיך אפשר להשפיע וליצור מעגלים יותר ויותר רחבים וגדולים. אני התחלתי עם יום מעשים טובים, הייתי בדיונות בווינגייט, עשיתי הליכה, ותוך כדי ההליכה שלי חשבתי איך אני יכולה להשפיע עוד על העולם. עשיתי את זה עם כל עסק, עם כל ארגון, עם מיזמים חברתיים, אבל כל הזמן הייתי חושבת איך עוד אפשר להשפיע על העולם, לעולם טוב יותר. ופתאום היה לי רעיון, אמרתי וואו, יש כל כך הרבה אנשים טובים, יש כל כך הרבה ארגונים טובים, יש עשייה מדהימה, אבל התקשורת לא מדברת על זה. מדברים רק על הדברים הנגטיביים. סליחה שלומי. יושבים פה מוויינט. אבל אתם כן מדברים על דברים טובים. אז אמרתי לעצמי, כאילו, איך אפשר ליצור מצב שיתחילו לדבר על הטוב, כי יש כל כך הרבה טוב בעולם. ובאתי עם הרעיון של יום מעשים טובים, ובהתחלה צחקו עליי כמו כל דבר שבאתי איתו. שנה הראשונה שבעצם עמותת רוח טובה החליטה לקחת את זה על עצמה כתפעול של כל המערך, אז השנה הראשונה היו 8,000 איש, ואמרו לי, מה זה כבר יעשה? זה לא יכול להשפיע. ואמרתי להם, אתם תראו, יהיה מיליונים בכל העולם, וצחקו עליי. אבל כל הזמן אמרתי, ברגע שאתה שולח בכוונה, ברצון, בצורה חיובית, אתה זורק את האבן למים, והמעגלים, ההדהוד הזה, גדל וגדל. והיום יש מיליונים ב-109 מדינות, ואני עדיין אומרת, יהיו עוד הרבה מיליונים. והרעיון מאחורי זה שכל אחד יכול לעשות טוב. כל אחד בדרך שלו ושלה, על פי הלב של כל אחד, וזה מה שעושה את זה בעיניי הכי גדול. ואני יכול להוסיף גם בתור אחד שעובד בקבוצה לא מעט שנים, שאמונה והתמדה. יש פה גם, זה כוח חזק של אמונה ויצירת מציאות, וללכת עם זה, זאת אומרת, זה ללכת, זה לעשות דרך. זה לא לוותר, וכשמאמינים במשהו, אז ללכת על זה עד הסוף.
אבל מעבר לזה צריך אמונה והתמדה, אבל צריך גם להבין את הקצב של האנשים מסביבך. יש פה אנשים מהעולם העסקי עם עובדים. אני מאמינה שצריך לגייס ולרתום אנשים בדרך שלהם, זאת אומרת להוציא מהשטח את הקריאטיביות, את הרצון ואת הערכים של כל אחת ואחד. אני לא מאמינה בלבוא ולהגיד ככה זה צריך להיות, זה לא עובד. כל אחד יש לו את האני שלו ושלה, ולחבר את זה לאני של החברה, ואז זה ווין ווין ואפשר להגיע רחוק. זאת אומרת, את מדברת על רתימה של העובדים שיתחברו גם לחזון ולאמונה, ולא ירגישו שקופים עליהם. בדיוק, אבל בדרך שלהם. הייתה איזו התנדבות שאת זוכרת, שאת רוצה לשתף אותנו, או משהו שעשה לך טוב ברמה האישית גם, או הרגשית? כל יום מעשים טובים, אני כבר 16 שנה, אני יוצאת לשטח, כל פעם למקום אחר, עיר אחרת בארץ, ולהתנדבויות שונות כדי לראות באמת את השטח ומה עושים. ולפני כבר די הרבה שנים, היה איזה 3 שנים שחזרתי על אותו פעילות כי זה כל כך ריגש אותי. זה היה כמו מרכז כזה או בית ספר לילדים עם מוגבלויות מאוד קשות. והביאו לשם חיות כדי שהילדים ילטפו אותם ויפתחו קצת. והיה שם ילד שאני לא ראיתי כמה שזה כביכול מיוחד, אבל זה ילד שלא נתן לאף אחד לגעת בו, או שהוא ייגע בשום דבר ובאף אחד. זה היה חלק מהמוגבלות שלו. והוא ראה את החיות, ואני הבאתי לו את החיות, והוא ליטף כל חיה. והגננות שם היו בשוק, וזה פשוט פתח את ליבי. וחזרתי לשם איזה 3 שנים, שנה אחרי שנה, עד שאמרתי, טוב, יאללה, אני צריכה עוד לראות דברים אחרים. אז זה מאוד ריגש אותי. מאוד מרגש, האמת. נעבור קצת לעניין של אריסון השקעות ברשותך, גם כי יש כאן הרבה חבר'ה מארגונים עסקיים, ואריסון השקעות זה ארגון עסקי לכל דבר, אבל קצת על האסטרטגיה היום, ההשקעות בעולם, איפה מתמקדים, מה הדרך שאת מתווה בהקשר הזה של עולם טוב יותר, של עתיד טוב יותר? טוב, אז באמת אני חושבת שכולם מכירים את העשייה העסקית שהיה לי, שזה היה באמת בנק הפועלים ושיכון בינוי ומיה, חברת מים ומלח, מלח הארץ. ותמיד השקעתי מעבר לזה, אבל לא כל כך ידעו על זה. בעבר ההשקעות שלא היו החברות האופרטיביות, היו השקעות של מה אני לא רוצה להשקיע, כי אז בעולם לא כל כך הבינו את כל הקטע של אימפקט. אז כשהייתי באה לבנקים ואומרת להם אני רוצה להשקיע בדברים שיעשו טוב לעולם, לא הבינו מה אני רוצה. אז הייתי צריכה להגיד, אני לא אשקיע בנשק, אני לא אשקיע באלכוהול, אני לא אשקיע בטבק, כל מיני דברים שאני הרגשתי שאני לא משקיע. ושמתי את כל כולי בחברות האופרטיביות, על איך אפשר להנכיח ערכים וחזון, ולהביא לשינוי מהותי דרך החברות העסקיות. באיזה שלב החלטתי שמיציתי, ואמרתי, אני רוצה להמשיך להשקיע לעולם טוב יותר, אבל בדרך שהיא הרמונית ומשפיעה בצורה חיובית וקריאטיבית, בלי אני לא צריכה להיות בעלים ולא צריכה, סליחה, את הכאבי ראש. ואז באמת עשיתי מעשה, מכרתי את כל העסקים שהיו בבעלותי, והיום אנחנו משקיעים באמת לדברים בכל העולם, בפנדים, דרך בנקים, דרך VCs, דרך כל מיני vehicles של השקעות, אבל אנחנו משקיעים בדברים שיביאו ערך מוסף לאדם ולחברה. אני יכולה לתת כמה דוגמאות. Welcome. למשל, חברה שעושה מוצרים מעץ, אבל במקביל הם מנהלים יערות, אז בכל עץ שיורד, שהם כורתים, הם נוטים כמה עצים במקביל.
יש נדל"ן כדוגמה, השקעתי בנדל"ן שהיא נדל"ן שכל אחד יכול לגור, זה בארצות הברית, לכל כיס הם לא מעלים את השכירות, ובמקביל מה שהם עושים זה מזכירים לאנשים כמו שוטרים, מורים, אחיות, ומבקשים שהם יתרמו לקהילה בדרך של סדנאות שאחיות עושים, או מורים, שיעורים פרטיים. זאת אומרת, השכירות מאוד נמוכה, יש להם מקום יפה וטוב לגור, אבל הם מחזירים לקהילה. זה עוד חברה שהשקענו, אני משקיעה בתחליפי בשר כמו Beyond Meat, תחליפים לביצים ולכל הדברי חלב, כל הדברים שבעיניי לא רק טוב לטבעונים, הם מזיקים לכדור הארץ, וכדי למנוע את זה, אז אני משקיעה בתחליפים האלה, ואני יכולה לתת עוד מיליוני, באמת המון דוגמאות, אבל זה הדרך חשיבה ודרך ההשקעה שלנו. תודה. קצת קדימה. מותר, אפשר. אם זה בסדר. קצת קדימה על העולם העסקי. אני ואת יושבים פה עוד 10 שנים. מה את רואה בעיני רוחך? אני לא יודעת מה יהיה עוד דקה. אתה רוצה עוד 10 שנים? זה נורא מעניין השאלה הזאת, ואני אגיד לך למה. אני חושבת שפעם יכולנו לתכנן קדימה. ואני כאחד שבאמת כל פעם היה לי חזון וידעתי לאן נגיע בזמנו, גם עם הבנק וגם עם קיימות ועם מהות החיים ויום מעשים טובים והמודל וזה, באמת ראיתי שנות אור קדימה. אני חושבת שהאנרגיה שיש לנו היום בכדור הארץ, באנושות, אי אפשר לתכנן כלום, ואנחנו רואים את זה דרך הקורונה. אני חושבת שהדבר היחידי שאנחנו יכולים לעשות זה להתחבר לעצמנו, להתחבר לערכים שלנו, להתחבר למה שאנחנו רוצים לראות בארגונים שלנו, ואיזה השפעה יש לזה על עצמי, על המשפחה שלי, על העובדים, על הקהילה, על ישראל, על העולם, מבחינתי גם על היקום, ללכת קדימה עם המון גמישות, וההבנה שהכל משתנה כל רגע, ולחיות עם זה בשלום. זה מה שאני רואה. גמישות. כן, גמישות נראית לי כמו מילת מפתח בתקופה הזאת. תקופה של הרבה שינויים. יש לך עוד משהו שאת רוצה להגיד לנוכחים? אני חושבת שהדבר היחידי שאני רוצה להגיד זה כל אחד ואחת יכול להביא לשינוי עצום עם עצמו, עם המשפחה, עם הארגון, עם העסק, עם הקהילה. תתחברו ללב שלכם ומה אתם רוצים לראות, כי הרבה פעמים אנחנו מסתכלים על המציאות, וזה לא משנה אם זה בעבודה או במדינה. אנחנו רואים את המציאות ואנחנו שוקעים לתוך המציאות. ואני אומרת, תעשו הפוך. אל תיכנסו למציאות. תיצרו את המציאות שאתם רוצים לראות. זה אפשרי. אני יודעת שזה אפשרי, כי אני עושה את זה יום יום. טוב, אז תודה רבה. שיהיה לכם המשך יום מקסים.